שלום לכולם ולכולן, כאן נועם קורל גלעד עם תוכניתנו ספרי המסתורין של ראור, ואני שוב מתנצלת על האיחור. אנחנו נתחיל, מזמינה את כולם וכולן לשבת בנינוחות, לקחת מספר נשימות רכות פנימה. כאשר אנחנו שואפים פנימה, האיכויות של ריפוי, איזון, אהבה, חמלה, תמיכה וכל איכות שאנחנו רוצים להכניס לחיים שלנו, שואפים פנימה ובנשיפה מרחיבים לכל הגופים המעודנים ולנשמה שלנו עד לאותה נקודה שאליה שאפנו, וכך אנחנו ממשיכים עד שנגיע לכפות הרגליים שלנו. וכמובן באותה הזדמנות אני כבר מזמנת באהבה רבה את הנוכחות של הבורא העליון והבורא העליונה, נוכחות אור אינסוף, נוכחות הבורא האחד והשכינה, נוכחות השמש המרכזית העליונה, ואנחנו פשוט מזמנים כעת גם את כל חברי וחברות הפמליה שתמיד מלווים אותנו בתהליכים הללו, את המאסטרים הנעלים, את מסדרי האלוהים, מסדר האלוהים, מסדר מלכי צדק, מסדר השמיים ומסדרי המלאכים השונים, וכמובן את כל בני ובנות משפחת האנושות, מיום היווסדה והיווצרה לראשונה ועד עצם היום הזה, כמובן כל מי שבוחר ובוחרת להצטרף אלינו, וכמובן את תושבי ותושבות ערי האור בכדור הארץ ובמקומות נוספים, ואת החוות האחים והאחיות שלנו, מכוכבים, מתרבויות כוכביות ידידותיות, שתומכות בכל ההתפתחות והשינוי שאנחנו עוברים כאן, הן בכדור הארץ עצמו והן האנושות עצמה. וכשאנחנו מגיעים לכפות הרגליים שלנו, ניצור אלומות של אור מכפות הרגליים עד ללב של אימא אדמה, בעדינות וברכות, ונאפשר לאותן איכויות ששאפנו פנימה לחלחל דרך כפות הרגליים שלנו, דרך אלומות האור, עד ללב של אימא אדמה ועד ליהלום המרכזי שבכדור הארץ, וכאשר אנחנו מגיעים עם אלומות האור ללב של אימא האדמה, אנחנו מבקשים מאיכויות של יציבות, ביטחון, קרקוע, בסיס, שורש, נוכחות, הזנה ותמיכה, להיספג בתוך אלומות האור, ולהתחיל לעלות יחד עם אלומות האור הללו אלינו. כאן אנחנו לא משלבים את הנשימה בשלב הזה כבר, אנחנו פשוט מאפשרים באופן פסיבי לאותן איכויות להיספג בתוך אלומות האור, להגיע לחפות הרגליים שלנו, ומשם גם כן להיספג ולעלות דרך כל הגופים המעודנים שלנו והנשמה עד לצ'קרת הכתר, וניתן את הזמן לתהליך להתרחש כעת.
וכאשר אנחנו מגיעים לצ'קרת הכתר, ניצור שם מרכבה, כלומר לא שם, אלא אחרי שאנחנו מגיעים לצ'קרת הכתר, ניצור מרכבה מנקודת זהב כ-30 סנטימטר מעל לצ'קרת הכתר שלנו, ונקודת זהב נוספת כ-30 סנטימטר מתחת לכפות הרגליים שלנו. ומכל אחת מנקודות הזהב הללו יוצאות 3 קרני זהב סביב הגוף שלנו. אלה שמהנקודה העליונה יורדות סביב הגוף שלנו עד מתחת לכפות הרגליים ושם יוצרות בסיס. ואלה שיוצאות מהנקודה ש-30 סנטימטר מתחת לכפות הרגליים עולות עד מעל לצ'קרת הכתר שלנו ויוצרות שם בסיס. וכך אנחנו מוצאים את עצמנו בתוך מגן דוד תלת ממדי, הוא המרכבה. אנחנו מפעילים את המרכבה כעת ומבקשים ממנה לאזן כל אחד מהגופים שלנו בינו לבין עצמו ובינו לבין האחרים, ליצור התאמת תדרים ולעלות אל הממד ה-13. כהרגלנו אנחנו לא מתעכבים בממד הרביעי, אנחנו עולים מהממד השלישי דרך הרביעי לחמישי, בחמישי מתעכבים מעט להתאמת תדרים, וכך עולים יותר ויותר עד שאנחנו מגיעים לממד ה-13. ניתן כעת זמן קצר לתהליך על מנת ליצור אותו. ניתן מעט זמן נוסף לכל מי שעדיין זקוקים לזמן כדי להגיע אל הממד ה-13. וכשאנחנו מגיעים אל הממד ה-13, אנחנו נכנסים ושר המלאכים האחד מטטרון האחד מקבל את פנינו, מלווה כל אחד ואחת מאיתנו אל המקום שלנו. וכאשר אנחנו יושבים, נפתח פתח מעל כל אחד ואחת מאיתנו, מתחילות לזרום אנרגיות של ריכוך, של עוצמה, בצבע שהוא מעין לבן חמים, טיפה מזכיר חמאה בצבע שלו, אך מעט יותר בהיר וזוהר. ואנחנו מאפשרים לאנרגיה הזאת שהיא ממש נוזלית לזרום לתוכנו, דרכנו, להעשיר אותנו, להטעין אותנו בכל מה שאנחנו זקוקים לו, גם לצורך המשך התהליך. וכעת עומדת לרדת אלינו אנרגיה מאוד עוצמתית
שאנחנו כבר עבדנו איתה, אנחנו גם נעבוד איתה היום, בתהליך שלנו מול כדור הארץ. אנרגיית היהלום, שלפעמים אנחנו חווים אותה כיהלום מותח, נוזלי, שקוף זוהר, נוצץ יחד עם גבישי אור, וכעת ממש נשתמש באותה אנרגיה, בתדר היותר רוחי שלה, כאור לא נוזלי, ונאפשר לתדר הזה לעבור בתוכנו, ליצור בתוכנו את החיבורים שיש צורך ליצור, לפרק ולשחרר בתוכנו את מה שצריך לפרק ולשחרר, את מה שאנחנו כבר מוכנים לפרק ולשחרר. נאפשר לעצמנו פשוט לספוג את האור הזה, להכיל אותו, להתעצם ממנו, ובשלב מסוים אנחנו גם נעביר אותו. אבל בינתיים פשוט מאפשרים לאור הזה להיות בתוכנו. האור הזה נובע מתוכנו כעת, אל תוך היהלום המרכזי שבכדור הארץ, מפעיל אותו ברמת תדר נוספת, וממנו קורן אל היהלומים הנוספים שהפעלנו כבר בתוך כדור הארץ, מוסיף להם את הנופך שלו, מעצים אותם, ומפעיל בתוכם את הרטט המיוחד שלו בתדר נוסף. וכך כל אחד ואחת מאיתנו מחוברים כעת, הן לאור היהלום בתדר המרכזי שלו, הן כצינור שמעביר את האנרגיה, כל אחד ואחת מאיתנו, אל היהלום המרכזי, וממנו אל כל שאר היהלומים שנמצאים בכדור הארץ, עליו, בתוכו, בממדים שונים, ברבדים שונים, בממלכות שונות, של מלוא הווייתו השלמה של הכוכב ומלוא הווייתה השלמה של גאיה. וניתן פשוט לתהליך להתרחש כעת. וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו פשוט הופכים להיות צינורות של הבריאה עצמה, של הבריאה כולה, לכדור הארץ ולכל החיים עצמם, בכל התדרים, בכל הרבדים, בכל העומקים, בכל המרחבים, בכל הפנים השונות של כדור הארץ. ונאפשר זאת כעת. וכעת, למרות שאין לנו מרכבה קולקטיבית עדיין, מכיוון שעדיין לא נבראה, כל אחד ואחת מאיתנו, מעצם מה שאנחנו עושים כעת, מחוברים האחד והאחת לשני ולשנייה, ולמעשה פועלים כרשת מסועפת, שאנחנו העמודים, עמודי התווך הצינורות, אנחנו הכוונה לכל בני ובנות משפחת האנושות, שלוקחים חלק בתהליך, וגם כל חברי וחברות הפמליה שנמצאים איתנו כאן, אנחנו הצינורות כעת, להעביר את התדרים האלה
מכל הבריאה כולה ומהמקורות העליונים לכדור הארץ. על כל מרחביו, ממתיו וגם, ממדיו וגם היבטיו המקבילים בו זמנית. פשוט נסכים ונסכים שאנחנו ראויים ונאפשר לזה להתרחש. ולמעשה הדבר המדהים שמתרחש עכשיו הוא שהעבודה, התהליך שאנחנו עושים כעת, מתאים את עצמו מבחינת הקצב, התדר וההתמזגות לנשימה של הבורא והבורא העליונים, לנשימה של הבריאה כולה. בנשיפה אנחנו מזרימים את אותה אנרגיה דרכנו, מבלי שאנחנו עושים זאת. זאת אומרת, מדובר בנשיפה של היקום, של נשימת היקום. ובשאיפה אנחנו מעבירים דרכנו את אותה אנרגיה ייחודית, עוצמתית ומדהימה. ניתן לומר שגם היקום עצמו נושם נשימה מעגלית, רכה, ממושכת, כך שלמעשה הזרימה אינה נפסקת. והדבר המדהים שקורה שבזכות העבודה שאנחנו עושים כעת, אותה אנרגיה מגיעה גם למקומות נידחים ביקום, שלשם פעמים רבות אנרגיות לא מגיעות. האנרגיות האלה עוברות גם דרך הורי תולעת ליקומים מקבילים. לבריאות מקבילות. ולכל הבריאה כולה. וניתן לתהליך זמן להתרחש. תוך כדי כך את את נוצרת סביבנו מרכבה קולקטיבית שמכילה את כל בני ובנות משפחת האנושות והפמליה שבחרו להיות כאן איתנו בתהליך. וכאשר המרכבה מתחילה להסתחרר עם כיוון השעון, האנרגיה שמועברת דרך כל אחד ואחת מאיתנו וגם דרך כולנו כקבוצה מועצמת עוד יותר.
ואנרגיית היעלום הזו נשלחת כקרן לתוך כל אחד מהסמלים שהטבענו, גם בתוך עצמנו, גם בתוך היעלום המרכזי בכדור הארץ, גם בתוך כל היעלומים הנוספים, כל אחד ואחד מהם עם ייחודיותו. האנרגיה הזאת מוטבעת בפנים וממשיכה לפעול, להעצים, להתעצם, ליצור את הרטט החדש, העוצמתי. ולכן העבודה שאנחנו חייבים לעשות כעת, באמת חייבת לעשות, על מנת לאפשר את השינוי בצורה רכה ופשוטה יותר. אנו נאפשר זמן נוסף לתהליך כעת. הדבר המקסים הוא שאותן קרני אור מהיהלום המרכזי בגרעין כדור הארץ נראים כעת כמו טיפות של מים זוהרות ונוצצות, כשלמעשה מדובר באנרגיית היהלום, באור היהלום. גם אם כאן הוא במצב דחיסות של מעין נוזל אנרגטי, אבל האור עצמו זורם דרך אותן צינורות, אותן טיפות, כמו שרשרת פנינים, שרשרת יהלומים, שמחברת בין היהלום המרכזי לכל אחד מהיהלומים שקיימים בכדור הארץ, ובכל היבטיו המקבילים, ובכל הרבדים והממדים, גם אלה שהם בלתי נראים לעין האנושית. אנחנו פשוט נאפשר כעת לעצמנו עדיין להיות צינורות לאור היהלום המדהים והיפהפה הזה, העוצמתי הזה, ולאפשר לו לעבור דרכנו לכל היש. וכעת אנו נבקש ליצור בתוך אותה מרכבה קולקטיבית את אותן הקבוצות אשר בהן עבדנו בפעם הקודמת לצורך ניקוז כל המדמנה שנמצאת באזור. ניתן לומר דבר שהוא אמנם קצת קשה, אבל הרבה מהמדמנה למעשה זורמת ומצטברת באזור גם ממקומות אחרים, מכיוון שהמקום נוצר בו סוג של מערבולת אנרגטית שלילית, היא שואבת וסופחת לתוכה את כל אותו סוג של אנרגיה מכל כדור הארץ ברמות שהוא מצטבר בצורות עוצמתיות ביותר, גם מכיוון שהאזור הפיזי כאן, האנרגטי, הוא מאוד עוצמתי עבור כל כדור הארץ, ולכן הנקודה החזקה ביותר היא גם הנקודה
שבה למעשה נעשה את העבודה העוצמתית ביותר. נתחלק שוב כעת בתוך המרכבה הקולקטיבית. לקבוצות, כל קבוצה בהתאם לאותו אזור שעליו היא אמורה לעבוד, וכל קבוצה לתת הקבוצות בכל אחת מהקבוצה, מהקבוצות. סליחה. בכל אחת מהקבוצות יש קבוצה שמתחברת לרחם הבריאה האלוהית העליונה ומשם משדרת את התדרים. קבוצה אחרת שנשארת בממד ה-13 וקבוצה אחרת שעובדת בממד השלישי. לכך בכל אחת מהקבוצות, כפי שעשינו בפעם הקודמת, אנרגיית אור היהלום ממשיכה להיכנס, להעצים ולהתעצם. אנחנו מאפשרים לעצמנו לספוג אותה לתוכנו, ולאפשר לה להיות חלק מההוויה השלמה שלנו באינטגרציה עם הגופים שלנו, בכל הרמות ועם הנשמה שלנו. וכן מאוד יכול להיות מצב שבו נצטרך לעבור תהליכים של פינוי וזירוז כל מיני מקומות, תהליכים, דפוסים, אנרגיות תקועות שלא טיפלנו בהם עד עכשיו או שטיפלנו באופן חלקי, מכיוון שאנרגיית אור יהלום מאיצה תהליכים ברמות על. ומכיוון שהתהליכים מועצים, הם גם מועצמים. אז ניקח את זה בחשבון מתוך מקום של הכלה, קבלה ואהבה, ונבקש שכמה שהתהליכים יועצו, שהכל יהיה בחמלה, ברכות, בעדינות, בפשטות ובקלות, ובהתאם ליכולת ההכלה שלנו, של כל אחד ואחת מאיתנו, הן באופן אינדיבידואלי והן עבור כל האנושות כולה. מעצם יום היווצרה ועד עצם היום הזה. ומי שלא מתאים לה או לא, מוזמנים פשוט להעביר את האנרגיה הזו ולבקש שהיא פשוט רק תעבור דרכו, דרכה, מבלי להיספג, להתאמע ולהתמזג בהווייתו המלאה. או בהווייתה המלאה. וכעת נבקש מהמרכבה הקולקטיבית להתפצל, כאשר חלק ממנה מתחיל לעלות דרך צינור של אור, אור יפהפה, עדין מאוד, גם תדר מסוים של אור היהלום, שהוא לבנבן צהבהב טיפה מזכיר את הצבע של הגבי של למוריה, אבל מעט יותר בהיר ושקוף, שקוף מאוד וצלול, כאשר המרכבה הזו מכילה את כל תתי הקבוצות שעולים כעת אל רחם הבריאה האלוהית העליונה. אותה מרכבה מתפצלת מתוך המרכבה שנמצאת בממד ה-13. ואנחנו תודעתית תומכים בכל אחד מהחלקים ובכל אחת מהמרכבות, גם אם אנחנו שייכים לחלק מסוים. כלומר, גם אם אנחנו שייכים לאלה שעובדים מהממד ה-13, אנחנו תומכים תודעתית גם בקבוצה, בתת הקבוצה שנמצאת בממד השלישי, וגם בתת הקבוצה שתימצא כעת ברחם האלוהית, ברחם הבריאה האלוהית העליונה. אנחנו מתחילים עם הפיצול כלפי מעלה, כלומר, מרכבה
שעולה עם כל תתי הקבוצות ששייכות לעבודה ברחם האלוהית, ברחם הבריאה האלוהית העליונה. אור היהלום ממשיך לרדת גם לתוך המרכבה שהתפצלה ועולה כעת, וגם אל המרכבה שנמצאת נוכחת בממד ה-13. כאשר המרכבה עם תתי הקבוצות מגיעה אל רחם הבריאה האלוהית העליונה, היא מתמקמת שם, ואנרגיית אור היהלום מתחילה להיכנס אליה בליווי אנרגיות נוספות שמתחילות אט אט לרדת אל אותה מרכבה עם תתי הקבוצות ששייכות לעבודה בממד ה-13, אך עוד לפני ש אלומות האור והאנרגיה הללו מגיעות מלמעלה, מתפצלת המרכבה הקולקטיבית בשנית, וכל תתי הקבוצות שאמורות לעבוד על הממד השלישי יורדות כעת דרך המרכבה הקולקטיבית אל הממד השלישי ונמצאות מעליו כעת. וכעת, יחד עם אותה אנרגיית אור יהלום מדהימה שזורמת דרכנו, המרכבה הקולקטיבית מתפצלת כמספר המרכבות, כמספר הקבוצות שאמורות לעבוד על אותן נקודות שאימן עבדנו ואותן ריקחנו בפעם הקודמת. נוצרת מרכבה סביב אותה תת קבוצה, סביב אותן קבוצות למעשה, מכיוון שעבור כל אחד מהמקומות למעשה קיימת קבוצה בממד השלישי, בממד ה-13 וברחם הבריאה האלוהית העליונה. אז נוצרת מרכבה סביב כל אחת מהקבוצות הללו, כלומר שלוש מרכבות עבור כל נקודה, מרכבה סביב תת הקבוצה שנמצאת ברחם הבריאה האלוהית העליונה שבאזור הצפון, מרכבה קולקטיבית סביב אותה תת קבוצה שנמצאת בממד ה-13 עבור אותה נקודה בצפון, ותת קבוצה, מרכבה נוספת סביב תת הקבוצה שנמצאת בממד השלישי, ליד אותה, מעל אותה נקודה באזור גבול הצפון. וכך למעשה בו זמנית נבראות המרכבות הקולקטיביות סביב כל אחת מהקבוצות ותתי הקבוצות בהתאם למיקומים שלהם. נזכיר נקודה אחת באזור גבול הצפון שנושק לאזור לבנון, נקודה אחת באזור הכינרת, שלוש נקודות באזור ים המלח עצמו, בחלק הצפוני, המרכזי והדרומי של ים המלח,
במרכזו, יחד עם השבר הסורי-אפריקאי, נקודה נוספת באזור הערבה, נקודה נוספת באזור היישובים, כל האזור של עוטף עזה, ושלוש נקודות נוספות באזור ירושלים, האחת בחצר הכנסת, האחת בהר ציון, והאחת בהר מוריה. כל אחת מהקבוצות, על כל תתי הקבוצות שלה מתמקמת מעל אותו אזור שעליו היא אמורה לעבוד. כאשר הקבוצה שברחם האלוהית העליונה, ברחם הבריאה האלוהית העליונה, נשארת שם באותה נקודה, אך מכווננת עצמה אל הכיוונים המדויקים. וכעת מתחיל לעבור אור יהלום, מאור אין סוף, דרך הבורא והבורת העליונים, דרך רחם הבריאה, דרך כל אחת מתתי הקבוצות שנמצאות ברחם הבריאה האלוהית העליונה, אל תתי הקבוצות שנמצאים בממד ה-13, כאשר תוך כדי הירידה אל אותם תתי קבוצות, אותן תתי קבוצות, קרני האנרגיה כאילו מסוננות, מעודנות יותר, מותאמות, מפוצלות, מכל רמות התדר והעוצמה, האור, לרמה כזו שתתאפשר להכלה דרך תתי הקבוצות שנמצאות בממד ה-13. אנחנו פשוט נותנים לתהליך להתרחש כעת. וכעת כל אחד ואחת מאיתנו שנמצאים בתוך אותה מרכבה קולקטיבית בממד ה-13, וכאן הכוונה היא לכל הקבוצות, לכל תתי הקבוצות, כל אחת במיקום שלה בהתאם לאותה נקודה שעליה היא עובדת, קולטים את האנרגיה שמגיעה מאותו מקור של רחם הבריאה האלוהית העליונה, ובתוך אזור הלב של כל אחד ואחת מאיתנו, דרך אותו מנגנון סינון והתאמה שנוצר עבור תדרי הכל, אנחנו מאפשרים לאותה אנרגיה של אור יהלום המגיעה אלינו להסתנכרן, להתאים את עצמה אל התדרים הנמוכים יותר,
ואותו מנגנון סינון והתאמה למעשה מאפשר מיזוג, התמזגות, בין התדרים של רחם הבריאה האלוהית העליונה לתדרי הממד השלושה עשר, יחד עם אור היהלום, יורדות אנרגיות נוספות של ריכוך, הבשלה, אהבה, תמיכה, רכות, עטיפה, עוצמה. אנחנו פשוט מאפשרים לכל האנרגיות הללו לעבור דרכנו, בין אם אנחנו ברחם הבריאה האלוהית העליונה, בין אם אנחנו בממד השלושה עשר. ואותו מנגנון סינון והתאמה שנמצא בתוכנו, מאפשר לכל האנרגיות הללו להסתנחרן כאשר אנרגיית אור היהלום נשארת בפני עצמה, היא אינה מתמזגת באנרגיות האחרות, מכיוון שהתדר שלה הרבה יותר גבוה והרבה יותר עוצמתי, העוצמתי ביותר והגבוה ביותר שקיים שאנחנו יכולים לעבוד איתו כעת. ושאר האנרגיות בתדרים מעט שונים. וכעת כל מי שנמצא בתתי הקבוצות בממד השלושה עשר פשוט מקרין, אנחנו רק נותנים הוראה ליצור את אותו מקום של סינכרון, את אותו תהליך. אנחנו לא נותנים הוראה איך, כמה, מה ולמה לעשות את זה, פשוט מאפשרים לזה להתרחש, והאנרגיות יורדות מאיתנו מתואמות יותר ויותר לכיוון תתי הקבוצות שנמצאות בממד השלישי כעת. אנחנו נאפשר לאנרגיה שיורדת גם כן להתאים את עצמה מבחינת העוצמות, התדרים, המהירות של הזרימה, עוצמת התדרים. וכעת היא מגיעה אל תתי הקבוצות שנמצאות בממד השלישי, ממלאת אותן, עוברת דרכן דרך מנגנוני הסינון וההתאמה, כאשר היא בעצם קולטת לתוכה את האיכויות של אור היהלום בתדר, מרחם האלוהית, מרחם הבריאה האלוהית העליונה, מתדר הממד השלושה עשר, מההתמזגות ביניהם, ומהתאמת התדרים מהממד השלושה עשר ועד השלישי. וגם תתי הקבוצות שנמצאות כעת בממד השלישי, מעבירות את האנרגיה שמתקבלת, את אותו תהליך סינכרון, פיצול, התאמה של עוצמת התדר, מהירותו, צורתו, בהתאם לאותו משטח, לאותו אזור שעליו אנחנו עובדים כעת. אנחנו מאפשרים כעת לאור היהלום לצאת מתוכנו בתתי הקבוצות שנמצאות בממד השלישי, כקרני לייזר מאוד מדויקות, מכל אחד ואחת מאיתנו שנמצאים באותה תת קבוצה, וכל האלומות הללו מתמקדות לאלומה אחת קולקטיבית שמכילה למעשה את כל התדרים של כל תתי הקבוצות, ומתחילה להקרין כעת את אותה נקודה ספציפית, להכין אותה, להעצים אותה, לאחר שעברה גם תהליך ריכוך והבשלה בפעם הקודמת, להעצים אותה, להגדיל אותה, על מנת שניתן יהיה כעת ליצור את הפתח שאנחנו אמורים ליצור בכל אחת מהקבוצות, בכל אחת מהנקודות. כלומר, כל הקבוצה ששייכת כעת לאותו
הפתח שאמורים ליצור באזור הצפון, למשל, מתכווננת למקד, להתאים, לדייק את אותן אלומות אנרגיה בהתאם למטרה, ובהתאם לתדר של אותו אזור, של אותה נקודה בקרום של כדור הארץ בגבול הצפון. כל תתי הקבוצות ששייכות לאותו מקום. בו זמנית אותו דבר מתרחש לגבי כל אחת מהנקודות בים המלח, לגבי הנקודה באזור של גבול עזה, באזור של הערבה, ובשלוש הנקודות שבאזור ירושלים בו זמנית. ניתן כעת זמן נוסף לתהליך להתרחש כעת. אנחנו מתחילים להקרין את אותן נקודות כשאנחנו מתכווננים להתאים את התדר לרמה המדויקת, לעוצמה המדויקת, לתדר המדויק, המתאים ביותר, מיטבי ביותר עבור אותה נקודה שעליה אנחנו עובדים כעת. תוך כדי כך שאנחנו משדרים את קרן האור הזו, היא הופכת להיות לאט לאט כמו מקדח, מאוד חד, מאוד דק, מאוד מדויק, אבל מקדח שניתן לומר שהוא כאילו מתיח, הוא לא ממש מזעזע, הוא לא חופר, הוא יותר האור שבו פשוט מתיח, ודרך ההתכה הזו חודר פנימה. תוך כדי כך אנחנו מבקשים כעת להוריד צינורות של אור, צינור של אור סביב כל אחת ואחת מהנקודות שעליהן אנחנו עובדים כעת. והנקודות שנקדחות כעת מאוד מאוד מדויקות. אני מזכירה שאנחנו עובדים במרכבות הקולקטיביות שלנו. כל אחד ואחת מאיתנו כאינדיבידואל, אינדיבידואלית, מעבירים את התדרים המדויקים שאנחנו מיועדים להעביר. אבל אנחנו נשארים במסגרת של הקבוצות הקולקטיביות, מכיוון שכאן מאוד חשובה עבודת הקבוצה. ותוך כדי כך אנחנו מבקשים גם מצינור נוסף של אור שיעבור דרך המרחבים שבמרכזי הקבוצות הקולקטיביות, כי הרי כפי שאנחנו יודעים תמיד המרכבה הקולקטיבית נבנית סביבנו כשאנחנו במצב של מעגל ובמרכז ישנו מרחב. נבקש ליצור צינור חלול, כל צינור הוא חלול, אבל נבקש ליצור צינור אור חלול שמתחיל מרחם האלוהית, מרחם הבריאה האלוהית העליונה, דרך מרכז המרכבה הקולקטיבית שנמצאת ברחם הבריאה האלוהית העליונה, ועובר אותו צינור דרך המרחב שנמצא במרכז המרכבה הקולקטיבית
שבממד השלושה עשר, ועובר דרך המרכז, דרך המרחב, שבמרכבה הקולקטיבית, של תת הקבוצה, שעובדת על הממד השלישי, מתוכו לתוך אל האדמה. עדיין לא לתוך, אל האדמה. דרך הצינור הזה עוברת הקרן המלוכדת, עוברות האלומות המלוכדות של כל אחת מהקבוצות, כמקדח, כמתיח, אל תוך הקרום של כדור הארץ, ויוצר בצורה מאוד חדה ומדויקת את הקידוח אל אותו מקור של מדמנה. ברגע שנוצר המפגש בין המקדח לבין קצה הקרום של כדור הארץ ונוגע במרחבי המדמנה, אותה מדמנה מתחילה להישאב לתוך הצינורות שעוברים דרך מרכזי המרכבות הקולקטיביים בכל אחת מתתי הקבוצות, ועולים להתמרה בלב הבורא והבורא העליונים, ממש כמו נוזל של זפת מותכת, של בוץ, של ביוב, ותוך כדי כך אנחנו משדרים לשם את אנרגיית היהלום, אור היהלום, לטיהור, לניקוי, למילוי, להטמעה. וכעת אנחנו פשוט מאפשרים למדמנה הזאת לעלות דרך הצינורות שיצרנו ושמיועדים בדיוק לכך. כאשר הצינורות שסביבנו, סביב הקבוצה הקולקטיבית, פשוט מורידים סביבנו, לתוכנו ודרכנו את אור היהלום, אל תוך אותם אזורים, אל תוך אותם מקומות, שאת את מתרוקנים כעת מאותה אנרגיית מדמנה. וכשאנחנו עושים זאת, נתכוונן לאפשר לכדור הארץ כולו, לכוכב כולו, לגיא, לשחרר את אותו נוזל מדמנה ולאפשר לאנרגיה המתאימה להיכנס במקומו. כאשר שחרור נוזל המדמנה למעשה הוא בהתכווננות לשחרר את כל הלכלוך, את כל השחיתויות, את כל הריקבון, את כל הגועל, את כל מה שהצטבר מתחת לקרום כדור הארץ באזור הארץ שלנו והמדינה שלנו במיוחד. כעת מראים לי שנוצרות עוד שתי נקודות שזקוקות להתייחסות. האחת באזור תל אביב, באזור חוף הים, באזור שקרוב לנמל, אזור פארק הירקון, הנמל, וחיש מהר נוצרת עוד קבוצה עם תתי קבוצות שמתחילה לעבוד על המקום הזה. כל המבנה נבנה תוך שניות מחדש.
ונקודה נוספת באזור הכרמל, גם שם נוצרת תת קבוצה, כלומר קבוצה חדשה עם כל שלוש תתי הקבוצות שלה, וגם שם נעשית כעת העבודה, גם שם נוצר הצינור המוריד את אנרגיית אור היהלום דרכנו, וגם שם נוצר הצינור ששואב את המדמנה מתוך אותה מקומות ומנקז אותה. כמה שזה יישמע הזוי, אבל ניתן לדמות את זה כמו מצב שפותחים בור ביוב ומשלשלים לתוכו צינור כדי לשאוב את כל הג'יפה, את כל הסתימה שנוצרה שם, את כל מה שיוצר את הסתימה. ומכיוון שעשינו עבודה מסוימת על אותו נוזל, אותו נוזל בשל יותר, דליל יותר, ומאפשר יותר את השאיבה שלו. זה לא נוזל שהוא הכרחי לכדור הארץ. זה לא משהו מהמבנה של כדור הארץ, זה לא שייך לא למגמה, לא לקרום, ולא לכל חלק אחר. זאת פשוט תינופת שהצטברה מאותה אנרגיה ישנה, מאותה אנרגיה של חושך, של גואל, שכעת כל השחיתויות, כל המקומות שזקוקים לניקוז וניקוי, הגיע זמנם לעלות על פני השטח באופן מבוקר, מכיוון שאם אנחנו לא היינו עושים את העבודה שאנחנו עושים כעת, הייתה עלולה לעלות על פני כדור הארץ ועל פני האדמה שלנו, בצורה שהייתה עלולה לגרום גם זעזוע פיזי בקרום עצמו, באופן פיזי מעשי, כלומר רעידת אדמה מאוד חזקה. ולכן כעת אנחנו בעצם מנקזים את אותה תינופת החוצה, על מנת שהלחץ שם לא יגרום להתפרצות בלתי מבוקרת. וניתן כעת זמן לתהליך להתרחש. אנחנו לא משתתפים בתהליך השאיבה עצמה. עצם הצינורות יוצרים את מצב השאיבה, אנחנו פשוט מתמקדים בהעברה ובהקרנה של אור היהלום בהתאם לתת הקבוצה שבה אנו נמצאים ואליה שייכים, ובהתאם לתדר המדויק שאותה נקודה זקוקה לו כעת. והאנרגיה עולה כנוזל ועולה כאשן, לעתים גם כמוצק, אך היא עולה ומתרוקנת. אנחנו לא רואים לאן היא מגיעה, אבל היא מגיעה למכשיר שנמצא בתדרים ובממדים שאנחנו לא רואים אותם. שם היא נשאבת לתוך מכשיר ענק, שבאמצעות סוג של של צנטרפוגה מעביר את הטרנספורמציה מאוד עמוקה ומוריד אותה חזרה לכדור הארץ, כשהיא בתדרים שונים לגמרי לחלוטין. ניתן זמן נוסף לתהליך להתרחש כעת. תוך כדי כך נעשית השטיפה באותם אזורים, ואנחנו פשוט ממשיכים להזרים את אור היהלום פנימה עד שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו רואים שמה שזורם דרך הצינורות שמעלים את כל אותו לכלוך מתחת לפני הקרום של כדור הארץ, מתחילים להעביר את אנרגיית היהלום. כלומר, שכל האזור התנקה לחלוטין, ומה שנותר זאת למעשה אנרגיית היהלום שתיהרה וממלאת ומעצימה את אותו מקום. ואז למעשה נראה ונקבל את ההוכחה לכך שהתהליך הושלם. אבל אנחנו פשוט
כן יכולים לעודד את הניקוז באמצעות תנועות ידיים שלנו, כמו בגריפה של הילינג, מלמטה למעלה, ולהיות במצב של התכווננות וביטול מוחלט של עצמנו מבחינת אגו ונוכחות עכשיו, ולהעביר את אור היהלום לאן שיש צורך להעביר. מבלי לנסות לשלוט בתהליך בשום צורה שהיא. ובאמצעות אור היהלום נקרין את מקור המערבולת השחורה שנמצא באותה נקודה שבאזור הכנסת. ונקרין את המערבולת הנוספת שנמצאת באזור הר המוריה. את הנקודה באמצעות אור היהלום. וכן את הנקודה בהר ציון. למעשה שלוש הנקודות הללו יוצרות מערבולת אדירה ענקית שהמרכז שלה נמצא מתחת לקרום של כדור הארץ בנקודת האמצע שמחברת בין שלוש הנקודות הללו. נשלח לשם את אור יהלום ונראה כיצד אותה נקודה מתחילה להתפוצץ. אותה נקודה מתחילה להגיב כמו במצב של קצר חשמלי. זה בסדר, נאפשר לה. היא פשוט עוברת עכשיו תהליך של ניטרול. ובכך תוכל בעצם המערבולת הענקית הזאת להתפוגג. ואור היהלום מגיע אל מרכז המערבולת הזאת מלמעלה, וגם מהצדדים אל אותה נקודה. ולמעשה אור היהלום שעובר כעת דרכנו
מגיע למרכז אותה נקודה ומנטרל אותה, מנטרל את המנגנון שמפעיל אותה. היא מפסיקה לייצר כעת את האנרגיה השחורה, אך האנרגיה הזאת ממשיכה להתנקז, וככל ששואבים אותה, היא מגיעה גם ממקומות מרוחקים יותר על מנת להישאב, על מנת להתנקז, על מנת להתנקות. ניתן זמן לתהליך להתרחש כעת. אנחנו נזכור שאנחנו צינורות לאור היהלום שעובר דרכנו כעת לצורך הריפוי והעבודה שנעשית. נשלח גם סמל מנטרל כעת אל מרכז הגרעין של אותה מערבולת. אותה מערבולת יצרה אנרגיה כמו מגנט שמשכה לתוכה את אותן עוצמות, ויצרה מתוכה את אותו נוזל סמיך ושחור, את אותה מדמנה. ניתן לתהליך להימשך כעת. ויחד עם האנרגיות שזורמות כעת דרכנו, נבקש איכויות של אהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי מהבורא העליון והבורית העליונה, מהשמש המרכזית העליונה, מהבורא האחד והשכינה. ונעביר אותן יחד עם אור היהלום אל אותם מקומות. לאט לאט נרגיש תחושה של יותר ויותר רגיעה מתחת לקרום של כדור הארץ באותן נקודות, ובכל הנקודות שעליהן אנחנו עובדים כעת, כאשר המרכז המוקד הוא באזור ירושלים, אך עדיין הנקודות האחרות חשובות לא פחות ובעייתיות לא פחות. גם באזור ים המלח קיימת מערבולת שכוללת את שלוש הנקודות הללו.
לאט לאט נרגיש איך כל האזור מתחיל להיות רך יותר, מקבל יותר. נראה שכל אזור המדמנה משתחרר יותר ויותר ברכות ובעדינות, כאשר בהתחלה זה היה בצורה עוצמתית הרבה יותר. וכל אזור המדמנה מתחיל כעת להתמלא באנרגיה, בצבע יותר ויותר בהיר. במקום כל מה שמשתחרר ומתנקז כעת בכל הנקודות כולן, בעיקר באזורים של ירושלים ושל ים המלח. אבל גם באזורים האחרים, רק שבאזורים האחרים זה קורה באופן יותר הדרגתי. והאנרגיות מתבהרות יותר ויותר בכל אותם אזורים. ניתן זמן נוסף לתהליך להתרחש כעת. ואותו אור יהלום מתחיל להתפשט ולמלא את כל המקומות, את כל הנקודות, ומשם הוא מתחיל להתפשט ולמלא את כל המקומות שמהם נשאבת ונשאבה אותה אנרגיה שחורה, גם מתחת לקרום בכל כדור הארץ כולו. וניתן זמן נוסף לתהליך להתרחש כעת. ולאט לאט האנרגיה הזאת מתחילה לזרוח בכל אותם מקומות ששם היה מרחב של אותה מדמנה שהתנקזה וממשיכה להתנקז כעת.
לאט לאט האור הזה מתחיל לזהור, אור יהלום, וליצור ממש שכבה נוספת בין הקרום של כדור הארץ לבין המגמה. כאשר ישנם עוד מקורות עמוקים נוספים לאותה מדמנה, אך כרגע אנחנו נאפשר לתהליך להתרחש בצורה כזו שתאפשר לכדור הארץ עדיין להמשיך ולהתקיים מבלי ליצור זעזועים עמוקים מדי כעת. זעזועים בכל מקרה נוצרים ויהיו. אבל אנחנו נפעל מתוך מקום של אהבה וחמלה, וכפי שגם לנו בתור בני אדם, בני אנוש, יש יכולת הכלה מסוימת, ויכולת קבלה מסוימת של מצבים, כך גם לכדור הארץ ככוכב. וכך גם לנשמה של כדור הארץ, גאיה. ולכן אנחנו נפעל היום אך ורק בהתאם ליכולת ההכלה והקיבול של כדור הארץ בשלב הזה כפי שהיא, ולא מעבר לכך. ובשלב נוסף הדבר שיתרחש הוא שאותם מקומות עמוקים יותר יעלו יותר אל מתחת לפני השטח, ואז ניתן יהיה לעבוד גם עליהם. אך כעת הדבר היחידי שנותר לעשות הוא לשלוח לשם את אור היהלום שימשיך לעשות את עבודתו באותם מקומות עמוקים יותר בתוך המגמה ובתוך המרחבים האחרים של כדור הארץ והמימדים האחרים. אנחנו נאפשר לאור יהלום להגיע ברבדים עוצמתיים יותר, ליצור ממש מבנה חדש בתוך החלל שהתפנה ומתפנה כעת על ידי ניקוז אותה אנרגיית מדמנה וטיהור האזור. והאנרגיות הללו של אור היהלום יוצרות כעת קריסטלים חדשים בתוך אותם אזורים שמהם נוקזה כעת המדמנה, קריסטלים בעלי רטט של אהבה, של אור, של החיות, של שמחת חיים, של עליצות.
אנחנו ניתן לאנרגיות האלה להתמצק. ניתן זמן קצר נוסף לתהליך, מכיוון שזמננו מתקרב לסיומו בתוכנית הזאת. וכעת אנו נבקש לאט לאט להחליש ולהטמיע את כל האנרגיה שעוד יש בצורך מהקבוצה שעובדת בממד השלישי לתוך כדור הארץ, ונבקש כעת מהקבוצה, מתת הקבוצות שנמצאות ברחם הבריאה האלוהית העליונה, את את לפוגג את האור שעובר דרכן, לסיים את הקבלה ולהעביר את מה שנותר להעביר לאחר שסונן כאשר, ולאחר שהותאם כאשר האנרגיה נשארת מה שיש בצורך במרכבה הקולקטיבית, במרכבות הקולקטיביות של אותה תת קבוצה. ונבקש מתתי הקבוצות הללו להתחיל לרדת ולהתחבר עם תתי הקבוצות שבממד ה-13 בהתמזגות מלאה. שתי המרכבות מתמזגות לאחת ועובדות ביחד לצורך סינכרון. ונבקש מכל תתי הקבוצות של הממד ה-13 לשחרר את האנרגיה שעוד נותרה בהן אל הממד השלישי ולתוך צינורות, ואת את להתמזג עם המרכבה שנמצאת באזור הממד השלישי. נבקש כעת לפוגג את הצינורות המעלים, מכיוון שהם מעלים עכשיו רק עדים של אור היהלום. נבקש להעט להחליש את הזרימה עד שנפוגג אותה מכל הקבוצות אל תוך המקומות. נשלח כעת מילוי של אהבה עמוקה אינסופית ללא תנאי מהבורא העליון, מהבורת העליונה, מאור אינסוף, מהבורא האחד, אהובה, ומהשכינה ומהשמש המרכזית העליונה, ונסגור את הפתחים שנוצרו ונאפשר לאנרגיית היעלום להמשיך לעבוד בתוך כדור הארץ. כעת נאפשר למרכבות הקולקטיביות להתפוגג, ונבקש לבנות מרכבה נוספת אינדיבידואלית סביב זו שיש לנו, ונבקש מזוג המרכבות שנמצאות סביבנו לעבוד, להטמיע את האנרגיות שקיבלנו, למצק את מה שאנחנו זקוקים לו, לשחרר מתוכנו, לפוגג את כל מה שלא מתאים לנו כרגע מבחינת טובתנו העליונה ודרגת המקום שבו אנחנו נמצאים כרגע. ונבקש ליצור התאמת תדרים מחודשת לממד השלישי. נבקש כעת כל אחד ואחת מאיתנו מהמרכבות להמשיך לעבוד עד שיסיימו את תפקידן, המרכבות האינדיבידואליות, באינטגרציה מלאה, מיזוג מלא, מיצוק מלא של כל מה שצריך להיות. נבקש מגבולות הגופים שלנו לחזור לממדים הרגילים שלהם. נזכור כעת שוב לספוג איכויות של יציבות, ביטחון, קרקוע, נוכחות, בסיס ושורש עד לצ'קרת הכתר, ואז לפוגג את האנרגיות לתוכנו. וכעת אני אצור את סגירת התהליך,
בורא כל שישנו, בורא את כל שישנו, הרי זה מצווה שכל החלקים שלנו שהיו ברחם האלוהית, ברחם הבריאה האלוהית העליונה, בממד ה-13 ועד הממד השלישי וביניהם, חוזרים כעת במלואם אל הכאן ולעכשיו, ומתמזגים במלואם עם החלקים שנותרו בממד השלישי, הגוף הפיזי עם הפיזי, האתרי עם האתרי, הרגשי עם הרגשי, השכלי עם השכלי, הנשמתי עם הנשמתי, והנשמה עם הנשמה. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. בורא כל שישנו, בורא את כל שישנו. הרי זה מצווה שכל התהליכים שעברנו ושיצרנו ברחם הבריאה האלוהית העליונה, בממד ה-13, בממד השלישי, ביניהם וחולל, באים ויבוא לידי ביטוי מלא באינטגרציה מלאה בחיי היום יום שלנו כאינדיבידואלים ובאופן קולקטיבי, בהדרגתיות, בהתאם ליכולת ההכלה שלנו, בהתאם לטובתנו העליונה ובהתאם לתוכנית האלוהית העליונה. תודה בקלות ובפשטות. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה. בורא כל שישנו, בורא כל שישנו, הרי זה מצווה שהנשמה שלנו חוזרת כעת באופן אינדיבידואלי מלא אל הכאן ולעכשיו, אל הממד השלישי, בקלות ובפשטות. תודה, זה נעשה, זה נעשה, זה נעשה, ואני מורידה פירמידה ירוקה לכדור הארץ ולכל אחד ואחת מאיתנו להמשך התהליך בהתאם לטובה העליונה של כולנו. תודה רבה שהייתם איתי, לזכור לאכול, לשתות, לנוח ולהתקרקע. תודה רבה ונתראה ביום ראשון. להתראות.